יש קטע כזה למתאמנים גברים, משום מה כולם תקועים בכושר שהיה להם מגיל 18 בצבא, והם לא מוכנים לשחרר מהרגע הזה. מי שאתה היום זה לא מי שהיית בעבר. עכשיו, מה הקטע? מתי הם חושבים על זה? שהם לא מצליחים לרוץ אחרי הילד שלהם ומתעייפים אחרי כמה דקות. אתה צריך משהו שידייק אותך. א', להתמיד, ב', ליהנות ממה שאתה עושה. כי ברגע שאתה נהנה ממה שאתה עושה, אתה יכול לעשות את זה לאורך זמן. מבטיח לך שאתה תגיע לכושר הרבה יותר מטורף ממה שהיה לך בגיל 18. באייפקס פיטנס אנחנו מבינים שהמטרות שלך השתנו, ולכן יש לנו את האימונים שהביאו אותך בדיוק למטרות שאתה שואף להגיע אליהן. עם השילוב המושלם של אימוני אירובי, כוח ומשקולות, חלל חדר כושר, יש לנו את כל מה שאתה צריך כדי א', להגיע לתוצאות שלך, והכי חשוב, ליהנות מהדרך. יש רבאק בקבוצה ואחד דוחף את השני, ככה גודלים, גם במשקלים, גם בתוצאות, זה מדרבן. אני מרגיש שאני ממצה את האימון כמו שצריך, וזה מוציא ממני את הכל, וככה אני יכול להרגיש יותר טוב באימונים שלי. זה הזמן שלך להיכנס לכושר הכי טוב שהיה לך אי פעם. תשאיר לנו פרטים ואנחנו נדאג לחזור אליך מטבה מיוחדת בשבילך. אז יאללה, בוא נצא לדרך.